רוב הדברים שאשכרה עובדים שעממים תחת. אין מה לעשות, אין דבר כזה קיצורי דרך. וככל שתבין את זה יותר מהר, ככה תתחיל לעבוד יותר מהר. ועבודה, כמו שאנחנו יודעים, מובילה לתוצאות חיוביות, שליליות, זה לא משנה. התקדמות. קח דוגמה הכי פשוט, כושר. יש לנו קיצורי דרך, שזה אוזמפיק, שזה השיטה הזאת, הדיאטה הזאת. בסוף הדבר, המתמטיקה היא מאוד מאוד פשוטה ומאוד משעממת. נגיד, אתה רוצה להתחתב, תאכל פחות ממה שאתה צריך, קצת, לא הרבה. תתאמן, לא יודע, בערך 3 פעמים בשבוע בחדר כושר, תרים משקולות, ותלך, לא יודע, איזה 10,000 צעדים ביום. זה נורא משעמם, זה מאוד לא סקסי. התוצאה הסקסית, אנחנו אוהבים לפנטז על הסקסי, על היופי, על הוואו, על הבסוף. ואז כשזה מגיע לרגע שנייה לקום ולעשות את הדברים, אז כאילו, אוי, לא סקסי, אז אני לא מוכן לעבור דרך החרא הזה, ואז אני פשוט מפסיק מאוד מהר. עכשיו, ככל שתבין שהדברים במציאות לא סקסיים, והעבודה היא קשה ובאסה, אבל צריך פשוט לדחוף את הידיים ולעשות את זה, ולהפסיק לחפש קיצורי דרך, ולהפסיק להתמהמה, ואשכרה להתחיל לעבוד ולדחוף את הידיים לחר ולהתחיל להזיז את הגלגל, אז כנראה גם ששם תתחיל לראות תוצאות.